שלום לכולם, כאן לירון מווידאו-וונדרוומן.com, והיום אני עם אישה מאוד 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 מיוחדת שהכרתי דרך האינטרנט, רונית אמיר המדהימה. תודה. אנחנו החלטנו שאנחנו עושות היום ביחד סרט ראשון, ואנחנו קצת הולכות לדבר על הכוח של חוק המשיכה שהוא עובד בצורה מדהימה דרך האינטרנט, ועל מה זה כוח של רשתות חברתיות ווידאו, כי זה בעצם מה שחיבר בינינו. אז קודם כל אני רוצה שקצת רונית תספרי לנו מי את, מה את עושה ואיך הכרנו, איך הגעת אליי. אז ככה, יש לנו עסק משפחתי של הרבה מאוד שנים בתחום היהלומים. ואני הרמתי את הכפפה והחלטתי לגשת ללקוח הסופי, לקונסיומר האמריקאי, עם מחירים סיטונאיים של ביזנס טו ביזנס. ויש כאן אפשרות ללקוח הסופי באמת לקבל מחירים מאוד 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 אטרקטיביים, כי הוא דרכי יכול באמת לחסוך את כל פערי התיווך שנמצאים היום בשוק. אם זה אומר חנויות תכשיטים, ואם זה אומר סייטים וכו' וכו'. ובעצם את עוברת דרך האינטרנט? נכון? אך ורק דרך האינטרנט. זאת אומרת, אפשר לרכוש בעצם את היהלומים של רונית ממש דרך האינטרנט בלי לשלם על עלויות תיווך. זה הרעיון. ממש. להוזיל את העלות בצורה מאוד מאוד משמעותית. אוקיי, ואיך אנחנו התחברנו? האמת היא שאני חשבתי שהכוח של האינטרנט הוא בפרסום AdWords ובצורות פרסום אחרות, אבל הבנתי היום, שלא היום, בשבועיים שלושה האחרונים, שהכוח האמיתי נמצא ברשתות החברתיות, בפייסבוק, בטוויטר וביוטיוב כמובן. נכון. זה מדהים איך כל פעם זה מחדש, אז פתאום, זה כולם שם, פשוט כולם נמצאים שם, וזה מדהים. אז ככה גם אנחנו הכרנו דרך פייסבוק, והחלטנו שאנחנו רוצות להתחיל לעבוד ביחד ולראות איך אנחנו מקדמות אחת את השנייה דרך האינטרנט ודרך וידאו. ורציתי ככה לשאול אותך, כי אנחנו התחלנו כבר לעבוד ביחד והתחלנו לקדם כל מיני דברים דרך רשתות חברתיות, ורציתי לשאול אותך מה קרה מאז שהתחלת באמת לעבוד בצורה נכונה ברשתות חברתיות ולא כל הזמן לנסות למכור את המוצר שלך, שזה מה שרוב האנשים עושים וזה טעות. אז מה קורה לך מהרגע שהתחלת לסדר פרופיל כמו שצריך ובאמת לעבוד בצורה חברותית ברשתות חברתיות? התחלתי לראות באמת, התחלתי להכיר את הבעיה האמיתית שישנו על הצרכן ולנסות לענות לו על הצרכים המיידיים והנכונים. זאת אומרת, לא לנסות ולהציע להציע לו את היהלומים במחיר אטרקטיבי, אלא לנסות להתאים לכל אחד את היהלום הספציפי שלו בהיכרות, בנגיעה מאוד ישירה. דרך ההיכרות היותר אינטימית, אם אפשר לקרוא לה ככה. ובעצם להתחבר עם עוד ועוד אנשים. ולהתחבר עם עוד אנשים. היום יש לי כבר למעלה מ-600 חברים בפייסבוק, ואני לא יודעת איך זה נהיה. שהיא רק הייתה ממש מתחילה בפייסבוק, שזה מדהים. וגם בטוויטר. התחלנו לעבוד גם עם טוויטר, שזה בכלל משהו מטורף, אנחנו נדבר על זה יותר בהמשך. ושאלה האחרונה שרציתי לשאול אותך, זה באמת לגבי שיווק בווידאו. כי זאת הסיבה שהתחלנו לעבוד ביחד, רצינו להתחיל לקדם את כל העניין של הווידאו. ולמה דווקא וידאו בעינייך זה תפס אותך והחלטת שאת רוצה להתחיל לקדם את כל העסק דרך וידאו? כי באמת אני חושבת שיהלומים במיוחד זה דבר, זאת אומרת זה מוצר שהוא יקר. ואני חושבת שקשה מאוד לאנשים לקנות מוצר שהוא כל כך יקר דרך האינטרנט בלי להכיר ובלי לגעת ובלי לחוש. והיוטיוב נותן אפשרות ללקוח להרגיש ולחוש אותי באופן אישי. לראות שעומד הבן אדם שמדבר, שנושם ומציג את עצמו, וישנה התקשרות מאוד אישית ומאוד מקרבת. שזה באמת הכוח של וידאו, וכבר דיברנו על זה, ואנחנו באמת עכשיו הולכות להתחיל לעשות וידאוים בטירוף. אז קודם כל רונית, תודה רבה. תודה לך לירון המקסימה. אני ממש מאמינה שחוק המשיכה עובד, זה פשוט מדהים. ומה שרציתי להגיד לכם ככה לקראת סוף הסרטון, באמת יותר ויותר אנשים מתחילים להבין את הכוח של וידאו. אז אם אתם רוצים לקבל עוד מידע על מה שרונית עושה, שזה פשוט מחירים אטרקטיביים שאני לא יכולה להסביר בכלל, תיכנסו ללינק שמופיע עכשיו על המסך, ותתחילו לקבל את כל המידע שיש לרונית להציע לגבי יהלומים, ולגבי כל שאר הדברים שרונית עושה, שזה פילאטיס וכל מה שקשור במיינדסט, ואישה מרתקת. אז אנחנו מאוד מאוד שמחות שהייתם אותנו היום. וזהו, שיהיה לכם יום מקסים. ביי ביי. תודה.